אהלן סמדר, אהלן, ליטל. אז אנחנו היום נפגשות סוף סוף, ואני מתכבדת לשוחח היום, להמשיך את השרשרת, ולשוחח איתך, סמדר תדמור, חברה, קולגה, המנכ"לית של קלארו, ואישה מדהימה שעושה המון המון. את סמדר אני מכירה ממש כבר כמה שנים טובות, לפני 5 שנים נפגשנו באקסלרטור משותף בגליל העליון הצפוני, ונשמח קצת יותר לשמוע ולהכיר ושיכירו את הפעילות המדהימה שלכם. אז בואי תספרי קצת יותר על גם מי את ומה אתם עושים בקלארו. שמחה. אז קודם כל תודה, מאוד מרגש אותי להתראיין איתך כאן. אז כמו שאמרת, אני מנכ"לית ומייסדת שותפה של חברת קלארו מנטור. חברת קלארו מנטור היא מפתחת ומערכת פלטפורמה טכנולוגית שמשלבת בינה מלאכותית עם בינה אנושית, שנועדה לסייע למנהלים לנהל את האנשים שלהם באופן פרסונלי, מותאם למוטיבציות האישיות שלהם. עד לפני שנתיים הייתי בעיקר יועצת ארגונית, ולפני כן גם סמנכ"לית משאבי אנוש. כשנפגשנו באקסלרטור בחצור הגלילית, עשיתי גם וגם. זה היה סוג של סייד פרויקט, שבעקבות האקסלרטור תפס תאוצה מאוד מאוד גדולה. עד שהחלטתי להתפטר מהעבודה שלי כיועצת ארגונית ולהיות פול טיים יזמת, ולקחתי על עצמי את ההובלה של הסטארט-אפ שלנו. הדרך לשם הייתה דרך מאוד מעניינת, ואני חושבת שגם העבודה באקסלרטור אפשרה לנו לעשות תפניות מאוד מעניינות. הגעתי אל הרעיון הזה מתוך כאב שהציפו הלקוחות שלי במהלך השנים, כאב שהתבסס בעיקר על התחלופה המאוד מאוד גבוהה של העובדים, שנבעה בעיקר מחוסר שביעות רצון של אנשים מהמנהלים הישירים שלהם, ומחוסר מחוברות. וככל שאנשים וארגונים ניסו לפתור את הבעיה, היא המשיכה ואפילו גדלה. כמי שחקרה במשך המון שנים את עולם העבודה העתידי, ואת מערכת ההפעלה האנושית בתוך העולם המשתנה, הבנתי שמוטיבציות הוא מרכיב מאוד משמעותי ומאוד משפיע, וביחד עם רן הורודי, השותף שלי, התחלנו לחקור את העניין, התחלנו לפתח כלים, ובמהלך העבודה באקסלרטור הבנו שיש כאן פוטנציאל למשהו שהוא ממש סקיילבילי, אם אנחנו גם מכניסים פנימה טכנולוגיה, וטכנולוגיה מתקדמת. ומתוך המסע הזה, מתוך המחקר הזה, התחלנו לצאת לדרך. אנחנו היום כבר בוטסטראפ, יש לנו 2 עובדים במשרה חלקית ו3 שותפים ב100% משרה. יש לנו כבר מעל 10 לקוחות משלמים, וגם 5 לקוחות עם מנוי מתחדש. אנחנו מערכת סאס. ובנוסף יש לנו גם צוות של יועצים ארגוניים שהכשרנו והסמכנו להיות שגרירים ונציגים שלנו ולעבוד עם המערכת ככלי עבודה, ואנחנו מקיימים הסמכות כאלה ומכניסים אותם כשגרירים, מה שמגדיל מאוד גם את האפקטיביות של המערכת, וגם מאפשר לנו ללמוד הרבה מאוד באמצעות שיתוף הפעולה הזה. ואני חושבת שהדבר הזה של השותפות עם הלקוחות שלנו ועם היועצים שלנו מאפשר לנו לצמוח מאוד מהר באפס משאבים כמעט. זהו, וחוץ מזה אני גם אימא ל3 בוגרים, אנשים צעירים ומוכשרים שמהווים. המערכת שלנו מביאה בחשבון שעולם העבודה העתידי יובל ויונהג על ידי אנשים שהם ילדים שלי היום, מה שנקרא Z Generation. אני רואה כמה הם מופלאים, ואני ממש מרגישה שליחות להפוך את עולם העבודה למקום שייטיב איתם והחברים שלהם, ולהיות הרבה יותר מכיל, אמפתי, אנושי, רואה את היחיד, רואה את הייחודיות האנושית, את הגיוון האנושי. ואם מסתכלים עכשיו על כל מה שאת עושה, ואת מסתכלת, זאת אומרת, את מתעסקת בעולם המוטיבציות וחוקרת איך מונעות המחשבות והמוטיבציות של העובדים והמעסיקים, איך את במסע הזה אה, בעצם הנעת את המוטיבציות שלך לכדי בעצם הגעה לעולם היזמות? זאת אומרת, מה הוביל אותך להגיע לשם?
אז מי שככה אפשר לראות פה, בצד הזה, פה, בצד הזה, כאן, את החמש מוטיבציות שלי, המערכת שלנו יודעת לזהות, קיימות 30 מוטיבציות שונות. אגב, מוטיבציה זה אנרגיה שמניעה אנשים לפעולה. זה דחף פנימי שישנו בתוכנו, קיים בכל אדם, וכמו סוג של DNA, לכל אחד יש את הפרופיל הייחודי שלו, לכל אחד יש 5 מוטיבציות ייחודיות לא עולה, והתמהיל הייחודי הזה מסביר הרבה מאוד, גם על הבחירות שלנו, גם על הכוחות שמניעים אותנו, גם על מי שאנחנו ועל סגנון התקשורת, על המון המון דברים. זה באמת סוג של מערכת הפעלה אנושית. אז כשעשיתי את האבחון של עצמי שאנחנו פיתחנו בעצמנו, מה שעשינו, אנחנו פיתחנו כלי שידע לזהות את גורמי המוטיבציות האישיים, ולאחר מכן הכוח המשמעותי של המערכת היא בכך שהיא משתמשת במוטיבציות האלה כדי לתת למנהלים כלים מאוד פרקטיים באיך לנהל את האנשים שלהם באופן שמותאם למוטיבציות שלהם. ובזה הם גם מאפשרים לאנשים להרגיש שרואים אותם, להרגיש שהם מלאי אנרגיה, וגם להיות יותר פרודוקטיביים ויותר מדויקים באופן שבו הם פועלים. אז אם אני מסתכלת על המוטיבציות שלי, הן מאוד מאוד מראות מה הוביל אותי. ובעצם אני חושבת שממש בשיחה איתך ליטל, פתאום הבנתי שכל החיים שלי הייתי יזמת. למרות שהייתי שכירה 18 שנים, ואחר כך הייתי עצמאית, תמיד הייתי יזמת. עוד כשהייתי תלמידה בבית ספר הייתי יזמת. הצורך שלי לייצר אימפקט, לעשות דברים בגדול ובעלי השפעה. היכולת שלי לראות איזושהי תמונה עתידית ולהבין שיש לי יכולת לחתור ולהגיד ולממש אותה ולהאמין שהיא תתקיים. הצורך שלי שהדברים יהיו מגוונים, זה גם משהו שמאוד מאוד מפעיל אותי כיזמת, כאילו אני לא יכולה לקבל דברים כמו שהם, אני לא אמשיך לעשות כל דבר, זה גם מתחבר ליצירתיות שלי, אני חייבת לעשות משהו אחר, שונה ממה שהיה כאן קודם. אז כל הדברים האלה, יש בהם המון אלמנט של יזמות ואוטונומיה, שאף אחד לא החליט עליי. אז זה כבר כמובן. הייתה כשיצאתי לעצמאות, אחרי הרבה מאוד שנים בתוך ארגונים גדולים, עבדתי עשור ברפאל ובדלת הגליל, וכשיצאתי לעצמאות, פתאום הייתה לי מין הנחת רווחה. עכשיו אני הבוס של עצמי, וזה כיף נורא גדול, ובסטארט-אפ, ביזמות, בעצם כל המוטיבציות שלי מקבלות מענה מלא. אז אם לוקחים את המקום הזה שאת עכשיו, לא רק עכשיו, אבל את כבר הרבה זמן ביזמות, ולוקחת את קלארו למקום מאוד מאוד עמוק, אני אקרא לזה, בתחום של הייעוץ הארגוני, ואיך הארגון רואה את עצמו ואת העובדים שלו. יש משהו מאוד ייחודי בזה שדווקא את עושה את זה ולא מישהו אחר. עכשיו, מה שמשותף אצל שתינו, ששתינו נכנסנו לעולם שממנו הגענו, אני בתחום של הקלינאות תקשורת ואת בעולם של הייעוץ הארגוני, וראינו איזשהו עולם שעובד בצורה מסוימת, והחלטנו לשנות כאן את הפרדיגמה, להביא משהו אחר לגמרי, לקחת את העולם הזה לכיוון אחר, וזה הרבה פעמים זה לפעמים יתרון, לפעמים חיסרון, וזה לא תמיד נוח למי שנמצא מסביב לראות שמזיזים לו את הגבינה. אז איך את מסתכלת על המיקום שממנו, המקום שממנו באת? זה יתרון, זה חיסרון? וואי, איזו שאלה מעולה, ואני חושבת שזה באמת נורא מעניין ששתינו, גם החיבור בינינו היה מתוך המקום הזה שהוא לא מאוד רגיל בתוך העולמות של סטארט-אפים, כי בדרך כלל הרבה מאוד פעמים אנשים, יש להם איזשהו רעיון למיזם, ואז הם מביאים את מומחי התוכן. וכאן אנחנו מומחיות התוכן. עכשיו, זה אחד, כמו שאת אומרת, באמת מאפשר לי עומק מאוד גדול. המוצר הוא אני הוא המוצר. ויצא לי לא פעם שאני נפגשת עם משקיעים ומסתכלים על המערכת, ומסתכלים עליי, היום יש לנו שותף נוסף, שאול בן מאור, שהוא ה-CTO שלנו, והוא לא בא מעולמות הוא בא מעולמות הטכנולוגיה, אבל הוא בעצמו עשה דרך ולמד אימון מנהלים, והוא גם מחזיק את הקונטנט, את התוכן. וכשהיא מסתכלת עלינו, אומרת לי, המערכת נראית כמוכם. ואני חושבת שזו מחמאה נורא נורא גדולה, כשאנחנו שמנו בתוך המערכת את הניסיון המקצועי שלנו, את התפיסת עולם, את הערכים, ויש משהו במערכת הזאת שהיא מדברת אותנו, אז נורא קל לי למכור אותה. מהמקום הזה, לשאלתך, מאוד קל לי למכור את המערכת, מאוד קל לי למכור, ונורא מהר לאנשים להבין למה היא תיטיב איתה, כי אני מדברת אותה והיא מדברת אותי.
מצד שני, כמו שאת אומרת, יש כאן גם איזשהו חיסרון, כי אני כל כך מחוברת למערכת שלפעמים קצת קשה לי לצאת החוצה, לעשות זום אאוט, ולהסתכל על זה מנקודת מבט אפילו של פרודקט, התפקיד שלו הוא לאתגר גם את הפרדיגמה שלי. אם אני מאתגרת את הפרדיגמה של העולם המקצועי שלי, אני עדיין, אין מה לעשות, אני צומחת מתוכו, אני באה מתוך הפרדיגמה. אני שוברת אותה, אבל מבפנים. ולפעמים כדי לעשות את הקביצה הקוונטית, צריך מישהו שהוא לגמרי מחוץ לפרדיגמה, כדי לשבור את כל אבנות הסיפים, ולחולל פריצת דרך. אז זה אחד האתגרים המאוד גדולים, ואני חושבת שעכשיו הגענו לאיזושהי נקודה, שבה אנחנו מבינים מאוד ברור, ואנחנו עושים את זה כבר, ואנחנו גם נעזרים בהרבה מאוד, בלקוחות וביועצים, אבל בעוד אנשים שעזרו לנו לצאת מהפרדיגמה של עצמנו, כי ברור לנו שחייבים. אז מדברת כאן על דרך מאוד ארוכה ומאוד משמעותית שאת עושה. אה, אבל בתוך הדרך, ובעצם העובדה שאת אומרת, תמיד הייתי יזמת, עשית איזשהו שינוי מאוד מאוד לא פשוט. בגיל 50, אחרי שכבר היית, אפשר להגיד, לקרוא לזה בפסגה, נכון. היית סמנכ"לית, עבדת עם החברות הכי גדולות, הרווחת סכומים יפים בכל חודש, עשית דברים שאת אוהבת. פתאום ההחלטה הזאת היא לעזוב את הכל ולהתחיל מאפס, מהכי נמוך שאפשר. איך עושים את זה בגיל 50? ואם מדברים שוב פעם על המוטיבציות, אה, ספרי לנו על הדרך. אני חושבת שזה היה באמת באמת אחד הרגעים הכי קשים בחיים שלי. אני חושבת שכשהכרנו באקסלרטור, עוד לא לגמרי הבנתי שאני הולכת לעשות, כאילו זה נראה לי איזה עוד משהו מדליק שאני עושה, כי אני כל החיים שלי עשיתי יזמויות תוך כדי עבודה, ותמיד היו לי כל מיני פרויקטים, וזה נראה לי כזה, עדיין בתוך באיזשהו רגע, פתאום הדברים התחילו לקרום עור וגידים, ופתאום התחילו להתהוות. פתאום החלום שלי, שקודם הוא היה נורא למעלה, פתאום הוא נהיה מערכת, פתאום היה לנו פלטפורמה, פתאום היה לנו פיתוח, פתאום אנשים השתמשו והיה פידבקים נורא נורא טובים, ופתאום הבנתי שאני, כדי שזה באמת ייקח את זה למקום שהוא יכול להיות, ראיתי את הפוטנציאל מתחיל להתממש, הבנתי שאי אפשר לעשות את זה בחצי כוח, אין חצי הריון. או שאני all in, או שאני פורשת ומשאירה את זה והולכת ומוותרת על הדבר הזה. וזו הייתה קריאה, כי כמו שאת אומרת, אני הייתי באמת באזור הכי טוב שבחיים שלי. בחרתי את הלקוחות שלי, העליתי את השכר שלי כל הזמן, ואז יכולתי לעבוד פחות כדי שאני אהיה בסטארט-אפ שלי. כאילו באמת, עשיתי דברים שאני נורא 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 אוהבת, וגם חסרים לי קצת היום. וגם מאוד מאוד טובה בהם. זה שילוב, זה מי שמכיר את האיקיגאי, שזה תפיסת עולם יפנית שמדברת על המקום של הייעוד, מימוש הייעוד, צריכים להתקיים שם ארבעה דברים. כשאני עושה את מה שאני אוהבת, את מה שאני טובה בו, מקבלת עליו תגמול וגם תורמת משהו לעולם, שם אני בייעוד. ואני הייתי בייעוד, אני הייתי באיקיגאי שלי. אבל ההבנה שזה וזה החלום עתיד שלי, וההשפעה, בעיקר אני חושבת ההשפעה, אבל ההשפעה שלי, הצורך שלי באמת לקחת את זה לעוד סקייל גבוה, כי פה עשיתי, מי שפגשתי אותו קיבל את הערך. אבל ידעתי שאם אנחנו ניקח את הסטארט-אפ הזה לאן שהוא יכול להיות, אז זה יפוצץ את העולם במה שאני חושבת מאמינה שצריך לעשות, והאמונה שלי והרצון שלי לעשות שינוי עמוק בעולם העבודה, אפשר לי לעשות את הדבר הזה, וזה היה קשוח. יצאתי אז בהצהרה, בפוסט מטורף של התפטרות, ו... והודעתי קבל עם ועדה שזהו. ומאותו רגע כל מה שהיה לא רלוונטי, ואני צללתי לעולם חדש של למידה, של צמיחה, של התפתחות, של נפילות לא מעטות, אבל עם המון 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 התרגשות. שאם את מדברת על הנפילות, אז בהתחלה אמרת, הכל התחיל להתחבר, והייתה פלטפורמה, והיו פידבקים טובים, זאת אומרת, לפעמים מי שמסתכל על סטארט-אפים מהצד, זה נראה שהכל זוהר והכל נוצץ, ויש המון הצלחות, וגם על ההצלחות הרבה פעמים מדברים. במסע המורכב הזה ששתינו מכירות שיום אחד הכל נראה הכי ורוד, ויום אחד אתה הכי בתחתית, וצריך להעלות את עצמך מחדש, יש לך ימים כאלה שאת אומרת,
אולי זה לא יעבוד, אולי משהו לא, אולי זו לא הדרך, אולי אנחנו צריכים לעשות משהו אחר, ואם כן, אז מה את עושה ברגעים האלה? כי זה הרגעים של המוטיבציה שהיא זאת שצריכה להרים אותנו מחדש וצריכה להחזיר לנו בעצם את המילים הפנימיות של למה אנחנו כאן ולשם מה התכנסנו. אין לי רגע אחד שבו אני חושבת שזה לא יעבוד. באמת שלא. אני יודעת בפנים, בלב, בעצמות שלי, שזה יעבוד. יש לה המון רגעים שאני אומרת, אולי לא זאת הדרך, אולי לא ככה צריך לעבוד. וזה בסדר, כי זה מכריח אותי רגע לעצור, לבחון מחדש, לנסות, ואנחנו עשינו המון פיבוטים במשך הזמן. ניסינו ככה וראינו שזה נתקע. אז ניסינו משהו אחר, ואנחנו פועלים, מה שיפה, גם בשותפים שלי, שאין לנו הישענות על נוסטלגיה, וגם אנחנו לא מתאהבים במה שאנחנו עושים, אנחנו מאוהבים במה שאנחנו רוצים לייצר, בחזון שאנחנו רוצים ליצור, בחלום, ואנחנו לא מתאהבים בדרך. זאת אומרת שאנחנו מנסים, לא עובד, רק מנסים משהו אחר, מוסיפים. אז המערכת שלנו בשנה וחצי שהיא באוויר, כבר עברה לא יודעת, מלא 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 ורסיות, המון המון גרסאות, וכבר אנחנו מפתחים את הדור הבא שיראה אחרת לגמרי ממה שאנחנו מוכרים היום. זאת אומרת, אני מוכרת היום פעם אחת מוצר לפה ולעכשיו, אני מוכרת מוצר לעוד שנה, ואני למשקיעים, והנה אגב רגעי כן, קושי, למשקיעים אני כן רוצה להציג ולמכור את המוצר שאני באמת רואה שיהיה, ברגע שאני אצליח לגייס את הכסף ולהגיע לשם, אני רואה אותו, ברור לי איך הוא ייראה, ברור לי איך הוא יהיה, הדרך מתפתלת והיא מתהווה גם, אנחנו גם מאוד מגיבים להזדמנויות. למשל, אחד הדברים, הקטע הזה של להכניס את היועצים הארגוניים כאפילייטס, כריסלרים, כשותפי דרך, כשגרירים, כל זה גם נובע מתוך הבנה שמשהו באופן שבו המוצר בנוי כרגע לא מספיק סטיקי. והוא צריך משהו שיחזיק אותו, שהוא צריך תהליך ייעוצי שילווה אותו. כאילו, ברגע הזה, הסמדר היועצת ישר קפצה, ואומר, הולכת להשמיע בעצמי. ואז נשמתי, והמנכ"לית של קלארה אמרה לה, לא, צ'ק, סמדר תרגי, לא, את צריכה להיות יועצת, בואי נראה מה עושים, ואז באנו עם הרעיון הזה של באמת להתאים, אפילו עשינו התאמות במערכת, להוות כלי עבודה עבור יועצים ארגוניים, כדי שהם ישלבו אותה בתהליכי הליווי. אין דבר כזה. אין בעולם, אין שום מערכת בעולם שהיא כלי עבודה ליועצים ארגוניים. אז יצרנו את הדבר הזה, וזה הולך פנטסטי. זה דבר אחד, או למשל המלחמה. בואו נדבר רגע על המלחמה. אנחנו כבר 3 חודשים, 102 ימים בתוך המלחמה. ואני לא צריכה להגיד לכם, אנחנו ממש ב8 לאוקטובר היינו אמורים להשיק את המערכת בארגון מאוד מאוד גדול, ב5 בנובמבר היינו אמורים להשיק את זה בצבא, בשתי יחידות מאוד מאוד משמעותיות. מן הסתם זה לא קרה, אבל מהר הבנו שבמערכת שלנו יש פוטנציאל לסייע לארגונים שנמצאים באזור הזה של הקושי. אז ישר פיתחנו פיצ'ר בתוך המערכת, ופיתחנו ליועצים שלנו כלי עבודה, כדי שהם יוכלו להיכנס לארגונים ולסייע להם בחזרה לשגרה, בחזרה מהמילואים. זאת אומרת, מהר מאוד הגבנו לשינויים, ואני חושבת שהיכולת הזאת להגיב לשינויים גם מלמדת אותנו כמה בעצם המסוגלות שלנו להשתנות ולצמוח היא גבוהה. אם אני עכשיו ארגון גדול שמבין שזה לא התחום החזק שלו, כל התחום הזה של הייעוץ ארגוני, ואני מגיע ייעוץ ארגוני לארגון, והוא רוצה להתחיל לעבוד עם קלארו. אז תסבירי לי רגע דבר ראשון, קצת טיפה יותר לעומק, מה בתור יועץ ארגוני אני יכול לקבל באמצעות המערכת? זאת אומרת, איזה עוד מידע אני אקבל על העובדים, איך זה יעזור לי בתהליך שאני אעשה? ודבר שני, איך זה קורה בפרקטיקה? זאת אומרת, כל יועץ ארגוני היום יכול להיכנס ולהוריד את קלארו, הוא צריך לעבור איזשהו תהליך של הכשרה דרככם, איך זה עובד? אז אני אחלק את זה רגע לשני חלקים. אני קודם מחלק את הצורך של הארגון, שהוא בעצם לקוח הקצה. אנחנו, מערכת SaaS, B2B, הלקוחות שלנו הם הארגונים. היועצים הם איזושהי אמצעי להביא, בסוף אנחנו רוצים שהארגון יעשה מנוי
למערכת שלנו. יעשה מנוי שנתי שיאפשר למנהלים שלו להיכנס באופן שוטף למערכת. בעצם המערכת בנויה למנהלים. היא מאפשרת למנהלים, מחייבת את כל חברי הארגון, זאת אומרת מנהלים והעובדים שלהם, להיכנס למערכת, לבצע את האבחון שמזהה את המוטיבציות שלהם, ומאותו הרגע גם המנהלים וגם העובדים מקבלים כל הזמן עצות פרקטיות ממש ממש מדויקות לכל בן אדם, מה לעשות כדי להעלות את המוטיבציות שלו, ולמנהלים איך לנהל את האנשים שלהם בהתאם למוטיבציות, איך להגביר את המוטיבציה, איך לשפר את הביצועים, איך לשפר את מערכות יחסים. המערכת הזאת בנוסף הם גם מקבלים פושים, נוטיפיקיישנס שעוזרים להם לשמור על קשר. זאת המערכת. יועצים ארגוניים משתמשים בכלי הזה בכמה דרכים. אחד, ככלי עבודה בתוך תוכניות פיתוח המנהלים. כי בעצם המערכת עונה לפער שקיים היום בכל הארגונים, שמנהלים בעיקר בדרגים הראשונים, בדרגי הביניים, לא מספיק מיומנים, אין להם מספיק כלים לניהול הפן האנושי. הם טובים אולי באקסקיושן, הם לא מספיק טובים בלנהל את האנשים. והפער הזה, ולכן אנשים עוזבים ארגונים, ולכן יש תחלופה, כאילו זה הפער, זה הכאב, החוסר במיומנויות ובכישורי ניהול של הדרג הזה. ואנחנו רואים שלבד יהיה להם קשה להשתלב. ואז כשנכנסים היועצים הארגוניים, מה שהם עושים, הם משתמשים בכלי, גם כחלק מתוך תוכניות פיתוח המנהלים, גם כחלק מתהליכי הליווי האישי, הקואוצ'ינג שעושים בארגונים, גם כחלק מפיתוח טלנטים, גם כחלק מפיתוח אנשים, הם משתמשים במערכת ככלי שעוזר למנהל ללמוד ולתרגל איך לעבוד בצורה יותר מדויקת. אז היועץ, למעשה היום אמרה לי את זה נורא יפה, אחת המשתתפות בהסמכה, היא אמרה, קיצרת לי את הדרך בצורה נורא משמעותית, כי פתאום את עשית אוטומציה לכל התהליכים השוטפים, וכל מה שנשאר לי זה ללמד את המנהל איך לעשות את זה. אמה, וזה היה ככה משהו נורא משמעותי. אז מה שזה נותן ליועצים זה נותן דרך להפוך להיות יותר אפקטיביים, לקבל ROI יותר גבוה להשקעה בהם, ולהשאיר ערך מוסף מעבר לזמן שארגון מוכן להקצות לתהליכי ייעוץ ארגוני. ארגונים מוכנים לשלם על X זמן, כי זה הרבה כסף. וברגע שאני הולכת, היועץ הולך, המנהל נשאר בלי כלום. ככה הוא נשאר עם מערכת שממשיכה לתמוך בו באופן שוטף, באותם הדברים שהיועץ זר לו ללמוד, להטמיע, להכניס לתוך שגרות הניהול. אז זה בעצם הדבר. עכשיו, היועצים, זה מאפשר להם נורא מהר להבין לעומק גם את הנועצים שלהם, אבל גם את העובדים של אותו מנהל, לעזור לו לחבר ביניהם, ולכן גם ההשפעה שלו בתוך הארגון היא יותר גבוהה, מאשר רק השפעה שיש לו כשהוא עובד עם המנהל באופן יחיד עצמאי. אז זה ככה איך שזה עובד. כדי לעשות את זה, מי שיש לו רקע או בייעוץ ארגוני, או באימון מנהלים, או בניהול משאבי אנוש, פונה אלינו ועובר הסמכה. הסמכה עמוקה, היא קצרה וממוקדת, והיא בזומית, אבל היא מאוד יסודית. ורק אחרי שהוא עושה את ההכשרה של ההסמכה, והוא מתנסה בפרקטיקום שאנחנו מחייבים, אז הוא מוסמך לעבוד עם המערכת ויכול להתחיל לעבוד איתה. ואני חייבת להגיד שהמחזור הראשון היה בספטמבר, אנחנו עכשיו בינואר, וכבר יש לנו, רק מתוך הקבוצה הזאת, אני לא יודעת כמה מאות משתמשים חדשים בתוך המערכת, וכמה וואו, ארגונים שכמו סאבסקריפשן, כאילו זה כבר ממש נורא נורא מהר, הם נורא מהר מתחילים ליישם את זה, והם מקבלים ערך מיידי, כי בסוף הם מקבלים עבודה. יש להם, זה נותן להם יתרון תחרותי, אל מול יועצים שאין להם את הכלים האלה. אז בתחרות מול יועצים אחרים, יש להם איזשהו added value. מדהים. אם אנחנו עכשיו מסתכלים, לוקחים את המשקפת ומסתכלות 5 שנים קדימה, איפה את רואה את קלארו? אה, קודם כל, אני רואה אותי, יושבת בסיליקון וואלי, במשרדים יפים כאלה, בקליפורניה אבניו, משהו כזה, ואני רואה את קלארו ממש ככה ביג טיים בכל הארגונים הגדולים. אני רואה אותה צומחת, אני רואה אותה נותנת מענה לעוד אזורים שאנחנו עדיין
לא מצליחים להגיע אליהם כמו על אזורים שקשורים להשמה ומיון וקליטת עובדים ולדברים שקשורים לערכה. יש לנו המון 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 בפייפליין, המון המון מקומות שאנחנו רואים את עצמנו נכנסים גם לשם, עם צוות חזק, עם ברק בעיניים, אה, להוט, להוט. ובעיקר אני רואה אותנו בונים ארגון שהוא מיישם את הערכים שאנחנו רוצים להביא לעולם, קודם כל אצלנו בבית. אז כאילו זה החלום הכי גדול שלי, לראות באמת צוות כזה. ואם אנחנו עכשיו רגע מנסות לייצר את האימפקט הזה החוצה ומשתמשות בכל הידע שלך לגבי המוטיבציות והדברים שמניעים אותנו ומנסות רגע לעזור לעוד יזמים צעירים, ותיקים, במסע היזמות. מה הדבר באמת שיכול כל פעם לעורר את המוטיבציה או לתת את המוטיבציה אה, בזמנים, במיוחד עכשיו, שהכל מורכב יותר והגיוסים קשים יותר וללקוחות צריך להביא אותם וחלקם מפוזרים, זאת אומרת לא צריך להרחיב, אבל איפה הדבר הקטן הזה, הטיפ הזה שיכול באמת לעזור להם להביא את המוטיבציות שבגללן הם התחילו את המסע ושיעזרו להם גם בימים אלו? אני חושבת שקודם כל הדבר הראשון זה לנסות לזהות אותם, כי כמו שאמרתי, יש מגוון, יש לנו 30 מוטיבציות שונות, אז אחד להבין שיש לך יותר מאשר מוטיבציה, היא לא מילה גדולה, אלא היא מחולקת, ולזהות מה הם אותם כפתורי הפעלה, מה הם הדברים שכשיש אותם את נדלקת, מה קורה כשהם אינם, מה מכבה אותך, לשאול את עצמך מה הדברים שכשאת עושה, את מרגישה את הפלואו, את מרגישה את אנרגיה רצה לך בוורידים ומפעימה או גורמת לך לדפיקות לב האלה, להקשיב למקום הזה, לזהות ולתת לזה את השם, ועם זה ממש באופן מכוון לגרום לזה לקרות מתוך המקום הזה. אז אם אצלי זה השפעה וחלום, אני יכולה להגיד לך שאצל השותף שלי זה תוצאות והובלה, ואצל השותף האחר שלי זה פיתוח אחרים והשפעה. לזהות מה המקומות האלה, לדבר אותם ולהזכיר לעצמנו כל הזמן, להפעיל את הכפתור הזה, להגביר את הווליום הפנימי שלנו, זה עבודה של רגע עצירה במודעות וכוונון מושכל ומנוהל של האנרגיה הפנימית. כשיש לנו את זה, ולא לתת לזה להיכבות. ברגע שאני מרגישה, נניח אם אני מרגישה שמשהו פוגע במוטיבציות שלי, אני לוקחת רגע זמן ביום ומקדישה לו מקום. אם אני מרגישה שהיצירתיות שלי יורדת, אני ממש אעצור את כל המשימות האחרות ואני אקח לעצמי משימה שיש בה יצירתיות כדי להעלות את המוטיבציה. זה נותן לי כוח להתעסק גם עם הדברים האחרים. וואו. נראה לי זה איזשהו טיפ שהוא טוב לא רק ליזמים, אלא לכל אדם באשר הוא. זה נכון, לגלות מה המוטיבציות שמניעות אותו ולהתחיל לקייל את האני הפנימי שלי. לגמרי. אז אני חושבת אמרת כאן המון המון דברים מאוד מאוד חשובים ומעניינים. אני חייבת להגיד שבתור מישהי שמסתכלת על המסע היזמי שלך מהצד, ואנחנו חוות אותו במקביל, הרבה פעמים במקביל ולא רק מהצד, אה, אתם עושים דרך מטורפת, וזה מאוד מאוד מרגש לראות את הגדילה שלכם והצמיחה, ואיך שהמערכת תופסת כל פעם צורה שהיא יותר מתקדמת ונותנת מענה ליותר ויותר אנשים. אז אני חייבת להגיד שזה מהצד זה מאוד מאוד מרשים ומאוד מעורר השראה. אז שתמשיכו, תודה. ושתמשיכי להניע את כל המוטיבציות הפנימיות גם שלך וגם של השותפים שלך. אני ומי רוצה שעוד... להגיד עוד דבר אחד חשוב לי כן, נורא, אני חושבת שבמסע היזמי אנחנו יכולים להיות נורא נורא בודדים, והיכולת לזהות לעצמנו כאילו פיבוטים כאלה, אנשים שמחזיקים איתנו את המסע, זה קריטי, ולפעמים דווקא לא בתוך השותפות, זה לפעמים קצת כמו בתוך משפחה, זה יכול להיות מורכב. אז אני רוצה להגיד לך תודה על זה שאת איתי ומלווה, ויש לי 2-3 חברות כאלה שכולן סטארט-אפיסטיות וכולנו במקום הזה, ורק על זה, הדבר הזה שמאפשר את השבט הזה, הוא פרייסלס, ואני ממש ממליצה על זה בחום. תודה סמדר.